לאומות. למעלה קיבוץ אלומות. אתה לא נותן את זה. לא תפקיד, זה קובעת עברת אלומות. הנה הירדן, הייתי עובר מפה, עזבו רגע את הלכלוך הזה, הוא נהיה רק עוד מעט, שקוראים פה דברים חדשים, והוא ממשיך הלאה, בגדול, עד לים המלח. הנה קיבוץ אלומות, אנחנו נראה אותו עוד מעט, נעבור פה למעלה. לא בית אברהם, אני אסביר מה זה, אנחנו נחצור, נחצור לראות. אז אני אסביר מה זה אברהם של שקפות. פה הירדן, יופי של מקום, עכשיו הוא ריק, שבת היה כמובן מלא, הכל מה שאתה רוצה, מסיבות רץ, מסיבות כהכנה, מסיבות זה, לא חסר מסיבות. כל מקום שאני הולך הוא אומר שאני אוכל בו חלק. אוכל בחינם, לא סתם. רגע, רגע, בגב שלך, אני לא יכול לקבוד, זה לא נדבר לזה, אנחנו לא תמתים בהם, אין שום לימוד, לא, באים להוציא כסף. פה זה הירדן שיוצא מהכנרת, כנרת היא קילומטר מפה בערך, וזה הירדן שנע דרומה, וורדף נקי. הירוק בגלל ההשתקפות של הקליטוסים. חופת הקוליטוס. יש פה חבר'ה מגיע.